בן אדם פרטי שרוצה עכשיו לפתוח עסק חדש, לא משנה באיזה תחום, אני אשמח לדבר איתך ולהבין כמה אפשר לגייס ועבור איזו מטרה. לאפק פתרונות מימון יש מגוון רחב של סיפורי הצלחה בכל מיני ענפים. 88 חברות במשך 11 חודשים גייסו למעלה מ-25 מיליון שקלים. הצלחתי לגייס עבור זכיינים מימון התחלתי להקמת הפעילות של בין 150 ל-250 אלף שקל. המימון הזה אפשר להם לא רק להשקיע בסחורה החדשה, אלא גם לשפץ את החנות שתיראה בדיוק כמו שהם רוצים, גם לרכוש את הזיכיון קודם כל. 3 מסעדות חדשות לגמרי, עדיין לא התחילו להניב הכנסות, קיבלו מימון של בין 300 ל-400 אלף שקל כל מסעדה. דובר בנתון מאוד מאוד נדיר. בשנה האחרונה אפק ליוותה 15 חקלאים בדרום. היום נדרשת השקעה של לפחות חצי שנה מראש, גם בזריעה, בעיבוד של הירקות, גם בקטיף. בשביל הפער התזרימי הזה שנוצר, חייב להיות מימון בהיקף גבוה ולטווח ארוך. אם תפנו לאפק, כבר בשיחת טלפון פשוטה נוכל להעריך כמה אפשר לגייס ומה המטרות בדיוק. כדאי ומומלץ לפנות לאפק פתרונות מימון ולעשות את הבדיקה הזאת.